שלום, אנחנו בערוץ טוב, ניתן לצפות בנו ביוטיוב ובאתר האינטרנט. נמצא איתנו ארי שביט, פובליציסט, עיתונאי מקור ראשון, שלום. שלום, שלום. אנחנו כנראה חלוקים אולי בכל צומת אפשרית, אבל אני רוצה לעשות איתך איזשהו מסע, להבין, וביקשתי במיוחד לדבר איתך בעניין הזה, להבין מה שקורה לך במשך השנים באופן אישי, אבל על רקע זה להבין גם את מה שקורה בשמאל כרגע. אנחנו מדברים אחרי הבחירות. החרדה הזו שאני רואה ברשתות, אנשים שהם תרים אחרי דרכון זר, מאיימים לארוז מזוודות, כמה האחיזה במציאות של המצב הזה היא באמת נכונה? קודם כל, אם את רוצה לדבר עם אנשי שמאל, אז את מדברת עם האדם הלא נכון. בהרבה שנים לא איש שמאל, אז אם את רוצה לשמוע אותי עליי, אני אשמח להגיד לך עליי. אם את רוצה לשמוע דעתי על השמאל, אני אומר לך על השמאל. אתה יכול לעשות את ההפרדה הזו בשמחה. ולדבר. אז אני אומר, ואני חושב שצריך לכבד את אנשי השמאל. אני אומר את זה בגנאי אליהם, אבל אני באופן אישי, כמו שאני אוהב לומר, זה הרבה מאוד שנים, הקדמתי רבים וטובים אחרים, ושעברתי מהשמאל המתון למרכז הקיצוני, ואז יש חילוקי דעות עם הימין, ומהסתם יש לנו חילוקי דעות, אבל יש לי הרבה, בעצם רוב חיי הציבורים, גם אפילו כשהייתי בשמאל המתון, היה ביקורת עליו, ולכן אני איזה, אם את רוצה, עוף מוזר, או אני קשה מאוד להכניס אותי פה לאיזה מגירה או לאיזה קטגוריה, כיוון שבאמת יש לי, קודם כל, בשביל ההגדרה, אני קודם כל ציוני קנאי, אני ישראלי מורעל, אני מחויב לעם היהודי ולמדינה היהודית דמוקרטית, אלה חיי, חוץ ממשפחתי היקרה, זה הדבר האהוב עליי, שאני מחויב עליו יותר מכל, ובכל השנים האחרונות, אם את שואלת אותי כן על מסע אישי, אני עושה מאמץ לצאת מתחום של שבט מסוים, לנסות להקשיב לכל השבטים, יש לי את הדעות שלי, יש לי את ההשקפות שלי, אני גאה מאוד בשבט שאני בא ממנו, אבל אני חושב שהבעיה של הפירוד השבטי היא האיום הגדול ביותר עלינו, ובעצם שליחות חיי כמעט היא לנסות להתגבר עליו. אז אחרי שאמרנו את זה, אני מוכן לענות לכל שאלה. בהיעדר קטלוג, אני מבטלת את כל, את כל הקטלוגים, אתה פלואידי לחלוטין מבחינתי, אוף מוזר או לא, הכל בסדר. אני שואלת, באופן אישי, ארי שביט קם בבוקר עכשיו שטוף זהה, מלא חרדה לגבי סמוטריצ'ים, בן גבירים, ימין שעולה? אז בואו נחלק את זה. קודם כל, אני לא מבחינה נפשית, אני לא במחלקה לא של אבלים, לא של המתבחינים ולא של הקורבנות. דרך אגב, אני הצעתי את זה לחבריי בימין קודם, שלפעמים נכנסו להלך הרוח הזה, ואני מציע את זה לחבריי בשמאל, זאת אומרת, לא להיכנס להלך רוח, כולנו, ישראלים, יהודים, הרוב המכריע שלנו רוצים בטוב הכללי של כולנו, ומתוך נקודת המוצא הזאת צריך לנהל את חילוקי הדעות. יחד עם זאת, עכשיו אני כן מאוד מודע, אני אומר אמירה כללית ואז אני אתייחס לימין ולשמאל. אני חושב שאחת הבעיות הגדולות בישראל, לאורך עשרות שנים, אני גם כתבתי על זה, גם נסעתי איזה הרצאות על העניין הזה כבר לפני שנים, אני בדקתי 13 החלטות גורליות שישראל קיבלה ב-30-40 השנים האחרונות, ובדקתי אותם לא מבחינת המהות מי צדק ומי לא, אלא מבחינת התהליך ההוגן, הדמוקרטי, הפנימי. וראיתי שבעצם מה שלדעתי הביא אותנו עד הלום, לפילוג השבטי הנורא, כשכל צד לא קשוב לשני כל כך, זה שבעצם בכל שלב שצד מסוים היה לו רוב אפילו קטן, הוא השתמש בו באופן דורסני כלפי הצד השני. אז הימין, הדוגמה הראשונה באחריות הימין, היא מלחמת לבנון הראשונה, שמעטים כבר זוכרים אותה, לימין היה רוב מאוד קטן, שנשען על קולות חרדיים, הוא הלך למלחמת ברירה, שדבר שלא היה מקובל, ובכך יצר פילוג נוראי בתוך החברה הישראלית. בא השמאל, ואוסלו 2, אוסלו הראשונה, א' זה יותר מורכב, אבל אוסלו 2 מקבל את ההחלטה השערורייתית, לא משנה עכשיו אם בעד אוסלו או נגד אוסלו, אבל החלטות כאלו לא מקבלים ברוב של 61 מול 59, כששניים מהם הם קולות מפוקפקים.
מושחתים ופחות או יותר גנובים. אחר כך באה התנתקות ומתקבלת החלטה, לא משנה אם תומכים בה או מתנגדים בה, אבל היה משאל עם בליכוד, זלזלו בו, התהליך לא היה ראוי. ואותו דבר, הדברים האלו הולכים כל הזמן. האם מה שקרה... אוקיי, אתה רוצה להשלים? כי אני חושבת שאולי... אז אני אמשיך, אני אגמור את התהליך ואתחבר להיום. ולכן מה שקרה, אני מבין לגמרי למה ימין... או חלק גדול מהימין, זעם על הממשלה הקודמת, גם בגלל שזה ראש ממשלה עם 6 מנדטים, גם כי הפרות בחירות הובטחו, גם בגלל כל הסיבוך המסובך עם רע"מ, וגם לדעתי גם בגלל העובדה שלא די מזרחיים יוצגו בה. זאת אומרת, היו בעיות בממשלה הקודמת שאני כתבתי לראשיה במאמרים שלי. שימו לב, אתם יש לכם פה בעיה, אתם יוצרים בעיה, ואכן הייתה בעיה, והם יצרו את גל הזעם שאני לגמרי מבין אותו, גם בימין הליכודניקי וגם בימין הדתי וגם בימין החרדלי. אני עכשיו אומר לחבריי הימניים, ואני אומר את זה לך, הישמרו, אתם עכשיו יש לכם את הכוח, זה רגע האמת שלכם. כי עכשיו יש לכם שתי אפשרות, אתם יכולים לבחור בדרך, פגעו בי, רמסו אותי, עשו לי, ולכן אני אעשה כפל כפליים לצד השני, שזה סנטימנט שאני שומע, או שאתם יכולים להגיד, אל תעשה לחברך. זאת אומרת, אני, כיוון שאני חוויתי את הדברים, אני אקדם את האג'נדה שלי, ברור שהימין צריך עכשיו לשלוט, והוא צריך לעשות, הוא קיבל מנדט ברור וחד משמעי, אי אפשר להתווכח עם זה, וקודם כל צריך לגשת לדיון, העם אמר את דברו באופן הכי ברור. עכשיו השאלה, האם לנצל את זה כדי להתחיל פיוס לאומי, זאת אומרת, מתכונת מבט של הימין, לקדם אג'נדה ימנית, אבל תוך הידברות ותוך הבנה ותוך שזוכים שיש חצי אחר או כמעט חצי אחר של העם מעבר לו, או שמחליטים, זה הרגע שלנו, עכשיו נשכח מכם, נעשה מה שנעשה, נעלה עם D9 על מה שאנחנו רוצים, ואני אומר לכם, גם אנושית, גם מוסרית, גם יהודית, גם ישראלית וגם דמוקרטית, תשמרו, אל תתפתו, אל תחזרו על טעויות שהשמאל עשה בעבר, וממשלות ימין מסוימות עשו בעבר, ונסו לנצל את הכוח שיש לכם, הוא שלכם, הוא שלכם לגמרי, נסו לנצל אותו בתבונה, בשיקול דעת, כדי להגביר את אהבת ישראל, ולא ליצור עוד יותר פילוג פנימי. אני רוצה להתייחס לשנה וחצי האחרונות, בהיבט הזה שאתה מדבר עליו, רמיסה, מיעוט, אי קבלת רוב, ואפילו מעשה רמייה, שאפשר לומר, שני אנשים שיושבים עכשיו וצופים בכנסת מביתם, נפתלי בנט ואיילת שקד. אתה כותב בין הדברים שלך, נפתלי יחזור ובגדול, איילת מוכשרת ואינטליגנטית. ההתנהלות שהייתה בשנה וחצי האלה, חיזקו את הדעה, ראית התרשמות חיובית מהתפקוד שלהם, הוא כראש ממשלה, היא כשרה, אתה באמת מנבא חזרה שלהם בגדול כמו שאתה כותב? אני חושב שכן, אני לא חושב שהם יחזרו, אני חושב שמאוד סביר שהימין העמוק לא יסלח להם, ואני יכול להיות ששם הם שרופים, אבל אני רוצה רגע, כי את מצטט תוך משפט אחד, מתוך מאמר אחד, ואני כותב הרבה מאמרים במקור ראשון, ואני רוצה להתייחס לתמונה הכללית. אני בזמן אמת, לא הייתי צריך לחכות לבחירות, אני אמרתי שלממשלה הזו הייתה בעיה של לגיטימיות, והייתה לה בעיה של זהות, לממשלה הקודמת, לממשלה היוצאת. כן. ואני שלא, אני לא התנגעתי לממשלה ההיא, אבל גם לא הייתי בניגוד לרבים בשמאל ורבים בתקשורת, לא הייתי איזה חסיד שוטה שלה, ובזמן אמת ביקרתי אותה פעם אחר פעם על הדברים האלו. אמרתי, יש פה בעיית לגיטימיות, בגלל כל מיני סיבות, יש פה בעיה של זהות, הם לא יצרו איזה זהות. אני מצד שני לא מקבל של דעה, אני חושב שנפתלי בנט, אני לא חושב שהוא נוכל, אני חושב שהוא פעל מבחינתו, שהוא חשב שהוא פועל לטובת עם ישראל, אפשר לחלוק על זה, אבל אני חושב שלא זו הנקודה, זאת אומרת, במובן מסוים זה לא מעניין, זאת לא הנקודה. אני חושב שהנקודה היא שהמרכז שמאל צריך להבין את הטעות שהוא עשה בכך שהוא התחבר לקיצוניים במקום לחבור לליכוד ולזרמים הציונים הבריאים בציונות הדתית כדי ליצור משהו משותף. ואני בדיוק אומר את זה לכם, אני חושב, וזאת האידיאולוגיה שלי, האידיאולוגיה כן. שלי שצריך לשאוף ליצור מרכז ציוני חזק ורחב. כי אם המרכז שמאל הולך עם אנשים שהם לא משרתים בצבא,
כדי לכפות את האג'נדה שלו. ואם עכשיו הימין הולך עם אנשים שלא משרתים בצבא, כדי לסיטואציה שעלולה להביא אותנו למלחמה, ותוציא אותנו למלחמה, שמי שיוביל אותנו אליה זה אנשים שלא שרתו בצבא, זה מתכון להרס פנימי ולפירוק פנימי של הציונות. ולכן אני, השאיפה שלי שהכוחות הציוניים מכל הכיוונים ימצאו דרך להידבר אחד עם השני, לא להתאחד, כי יש חילוקי דעות, אני לא בא לטשטש אותם, אבל אני בעד המשפחה הציונית. קודם כל שנעבוד בתוך המשפחה הציונית, והמצב הזה שכל פעם בוחר בקיצונים כדי לברוח מאחיו ואחיותיו בצדי קרובים בתוך הציונות, הוא מצב לא בריא ביניהם, זה אפילו מסוכן. אני רוצה להסתכל איתך רגע אל המקום שממנו לפחות באת בעבר. מפלגת העבודה שכמעט ולא עברה, מרץ שלא עברה בכלל, אבל יותר מכך מפלגת העבודה. אם אנחנו מסתכלים על האבות המייסדים, כל הנרטיב הזה שהם נושאים על גבם שושלת מאוד מפוארת, אפשר לומר, מאוד ציונית, כשאתה מביט היום על מפלגת העבודה, אתה רואה את הקשר בכלל אל ההיסטוריה שלה? אז קודם כל, תרשי לי, אני לא יכול, ואני מיד אענה לך תשובה כנה על מפלגת העבודה, אבל אני לא יכול להתאפק ולומר לך שאם משה חיים שפירא היה מתעורר היום ורואה שבצלאל סמוטריץ' הוא זה שמוביל את הציונות הדתית, הוא היה לו קשה מאוד עם זה. אני חושב שאם מזרחי, מקימי המזרחי, היו רואים היום את חלק, את תופעת איתמר בן גביר, היה להם מאוד קשה. זאת אומרת, ההתרחקות מהשורשים הציוניים שהם המשותפים, כי לא רק נחלת נקודה, ועכשיו אני אעשה את החשבון הנוקר עם מפלגת העבודה. וזה מה שאת אומרת רק מחזק את התזה שלי, שאני בעד לחזור לציונות אמיתית ומאחדת ולא ללכת לקצוות. אתה יכול להתייחס ספציפית? אין לי די מילים להביע את כאב הלב שלי. דרך אגב, אני באופן אישי, הרקע שהמשפחה שלי הוא אחר, לא גדלתי בתנועת עבודה, אני לא זה, אבל אני קודם כל אני חסיד גדול של דוד בן גוריון. אני חושב שהוא אחד הדמויות המות שהיו לנו, הרצל, ז'בוטינסקי, ויצמן, שאתה מביט על מרב מיכאלי, באמת דמות מדהימה. והטרגדיה היא שאין שום קשר, שום קשר בין מפלגת העבודה היום למפלגה של דוד בן גוריון. אם דוד בן גוריון היה קם היום ורואה את השפה ואת המונחים וצורה שחלק, שוב, יש אנשים מאוד טובים מפלגת העבודה, אסור להכליל, אבל בסופו של דבר השתלטה עליה אג'נדה שאין לה דבר וחצי דבר. לא רק, אפילו רבין היה מתקומם נגד מה שקורה היום, אבל אני בן גורניסט, אני לא רבניסט, אני בן גורניסט, ולכן אני מקים את החלך חושב שזו מחלק מחבריי הטובים שהם מקימי ההתיישבות, מראשי ומייסדי גוש אמונים, יש לי הרבה שיחות איתם על הכאב לב והגעגועים שהם לתנועת העבודה ההיסטורית, ואני שותף לזה. זאת אומרת, אני לא בעניין של געגועים, אני חושב שצריך להמציא דברים מודרניים וחדשים שממשיכים את המסורת הישנה בעניין היהודי, גם בעניין הציוני. ואני שותף לחלוטין, אני חושב שהבחירות האלו, יותר משהם היו הצלחה של בצלאל סמוטריץ' ואיתמר בן גביר, הם היו כישלון מוחלט של המרכז שמאל. המרכז שמאל בישראל נכשל כישלון עמוק, הוא לא הביא רעיונות, הוא לא הביא חזון, הוא איבד את דרכו והוא נענש בחומרה. אני מקווה שהמכה שהוא קיבל תביא לאיזה קריאת השכמה ושהוא יחזור כתנועה ציונית. קודם כל, הדבר הכי חשוב זה ציונות, ציונות. אחר כך אנחנו יכולים להתווכח איפה הגבול צריך לעבור ומה צריכים להיות הערכים המדויקים. אבל הציונות היא תנועה מופלאה, היא חייתה עם חווים פה את הנס הישראלי המדהים, ואסור לנו לסכן אותו בקיצוניות מכאן ומכאן ובשנאת אחים. לסיום, אני רוצה לשאול לגבי התבטאות אחרת שקראתי. אתה אומר, הקיצוניות, המציאות תקה בממשלה הקיצונית, זו שעומדת לקום, כשם שהכתה בארצות הברית בטראמפ. נכון. אתה יכול? אני חושב שזה הזרה, שוב, אני אומר את זה בצורה הכי ידידותית לחבריי בהם. ואני אומר שבמובן הזה, אני מוצא את עצמי בעמדה שאני, שיכולה לשמוע קצת מוזר, שאני באמת תומך במידה רבה בבנימין נתניהו, אפילו במובן מסוים באריה דרעי, שנראים לי כאנשים
שיש להם תחושת מציאות והבנת מציאות מאוד מאוד טובה, והם מבוגרים אחראים. ואני אומר דבר מאוד מאוד פשוט, אנחנו נוטים להתעלם מכמה עובדות שבראש ובראשונה בהם זה הקשר שלנו עם ארצות הברית, שאנחנו תלויים בו תלות עמוקה. זה לא אומר שאנחנו צריכים להתבטל בפני אמריקה, זה לא אומר שאנחנו צריכים להגיד לא לאמריקה כשצריך, אבל אם אנחנו נלך ונראה ונלך עוצמה, ודאי שהתיישבות היא עוצמה, וודאי שהפגנת כוח בשטח ומול פורעים ומול חוליגנים זה עוצמה, אבל עוצמה היא גם F-35, ועוצמה היא חץ 3, ועוצמה היא הייטקיסטים בתל אביב שהם ליברלים, והם אנשים שקשה להם מאוד היום, ועוד רגע הם לא יהיו פה. ולכן אני קורא למנצחים, לאנשי הימין, גם בשביל אחדות ישראל, גם בשביל לזכור את החוויה שאתם חוויתם בעבר, וגם למען העוצמה של ישראל, להבין שעוצמה היא דבר, זה הגאונות של בן גוריון, שההבנה שעוצמה היא מצד אחד שצריכים להיות עוצמתיים, ולפעמים אפילו אכזריים עד הסוף, אבל מצד שני להבין שאנחנו עם קטן ומדינה קטנה, ואנחנו צריכים לשמור על המעמד הבינלאומי שלנו, ולא רק על הצדק הפנימי שלנו בני עצמנו, אנחנו צריכים להיות גם צודקים בעולם. ולכן בוא נפעל בתבונה כדי להבטיח שנת ישראל תהיה החזקה שאפשר, וחלק מהעוצמה שלה הוא לפעמים גם מתינות מסוימת, ולא לא, לא ללכת תמיד רק על ההתגרות, אלא ללכת להפגין עוצמה, לייצר עוצמה, להפגין עוצמה, אבל במתינות ובשיקול דעת. ארי שביט, תודה רבה לך על גילוי הלב, על השיחה הזו. אני מאוד מודה לך. טוב. אני מאוד מודה לך, ואני, אם מותר לי, אני באמת, בוא נדבוק באהבת ישראל. זה כל כך חשוב תמיד, וזה חשוב היום אי פעם. על זה לא נתווכח. תודה רבה. תודה רבה. עד כאן. כל טוב. ערוץ להתראות. ערוץ טוב, מוזמנים להירשם, לעשות מנוי ביוטיוב ולקבל תכנים שלא תקבלו בשום מקום אחר. להתראות.